אנחנו כאן עם סיפור אחר לגמרי. וכל אירועי NSO היו בתקופה של הממשלה הקודמת. אז כן. לכאורה, במצב עניינים רגיל, הממשלה החדשה הייתה אמורה לחקור בשמחה, לרצות לחקור בשמחה. עוד ועדת חקירה, נכון? למה לא רוצים לחקור? למה אין ועדת חקירה? למה? כי האמצעים של ה-NSO, שוב, לפי הפרסומים בשבוע האחרון, נגד מי הם מופנו? נגד הבן של נתניהו, נגד היועצים של נתניהו, נגד פאקר כדי להוביל לחקירת נתניהו. אז לכן הממשלה הנוכחית לא כל כך רוצה לחקור את זה. אני חושב שזה צריך להיות אינטרס מדינתי, בלי קשר לממשלה הזו, הממשלה האחרת. לא הכל פוליטיקה, יש פה אזרחים שגם רוצים לקבל תשובות בעניין הזה.